שלום לכם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון בספטמבר 2016. יום של ירח חדש, שהוא גם ליקוי חמה במרומים, שהתרחש בדיוק בשעה 12 בצהריים שעון ישראל, לא בדיוק, פחות או יותר בשעה 12 בצהריים שעון ישראל, לא ייראה מישראל דרך אגב, ומתרחש בתשע מעלות בתולה. זה אומר שאנשים שנולדו בתחילת מזל בתולה, בתחילת מזל דגים, בתחילת מזל תאומים, או בתחילת מזל קשת, מושפעים יותר מהליקוי הזה. ומה זה ליקוי? ליקוי זה זמן הזמן והמרחב בו לא תופסים כרגיל. בזמן של תקופת הליקויים, שהיא כמה שבועות לפני וכמה שבועות אחרי, השינויים בחיים שלנו יכולים להיות מעוצמים. ושינויים עמוקים שמשפיעים על המשך הדרך שלנו קדימה. אנחנו יכולים להמריא במסלול אחד ולנחות במסלול שונה לחלוטין. ולכן חשוב מאוד שהמעשים שלנו כרגע יהיו אתיים מהרגיל, יהיו רגישים מהרגיל, ושנמשיך להאמין במה שחשוב לנו ולעשות אותו יום יום, כי מה שאנחנו עושים עכשיו תופס וקובע. כמו כן חשוב שניזהר, כי הליקוי הזה ספציפית שמתרחש, וליקוי זמן שהשערים פתוחים, הרבה אנשים עוזבים את הכדור בזמן הזה, הרבה אנשים נולדים לתוך הכדור בזמן הזה. השינויים, כפי שאמרנו, מאוד מאוד קיצוניים. אז אנחנו צריכים גם להיזהר, והליקוי הזה הוא ליקוי דרמטי, והוא ליקוי שיכול להיות אפילו קצת אלים. השמש בבתולה עולה על ראש הדרקון, זמן שבו אנחנו מחויבים לזרוח. אנחנו חייבים להיות אותנטיים לגבי מי אנחנו ולגבי מה שבאנו לעשות פה, ולהמשיך ולעשות את זה באמונה למרות האתגרים. היא במרובה לשבתאי ומרס, שמציבים בפנינו אתגרים, מציבים בפנינו לחץ ותסכול, ואומרים, חבר'ה, אתם לא פועלים פה באיזשהו ריק. אתם פועלים פה בתוך מערכת החוקים של המציאות, עם כל המגבלות שלה ועם הלחצים שלה, ונראה אתכם עולים את המדרגות האלה. ובמולות לנפטון, אותו נפטון שאומר לנו, הלוואי, הלוואי והיינו חיים בגן עדן, וכל מה שהיינו צריכים זה רק להושיט את היד למעלה ולקטוף משהו מהעץ, וכל מחסורנו היה נגמר באותה שנייה. אבל לא, אנחנו לא חיים באוטופיה, ונפטון מדבר על אותה אוטופיה או בחרדות שיש לנו כשאנחנו מגלים שהיא לא קיימת. אז הצורך להיות מציאותיים, הצורך לעבוד במסגרת מערכת החוקים הקיימת, כל זה מאתגר אותנו ומכניס לחץ כרגע, ומה שאני מציע לכם לעשות זה א', לעשות דברים צעד צעד, ובצעדים קטנים, ודבר אחד כל פעם. ודבר שני, השמש גם משושה לג'ונו. ומה שזה אומר, זה אומר שאנחנו יכולים, בעזרת האנשים שהכי קרובים אלינו, שאנחנו הכי סומכים אליהם, ומרגישים ביחד איתם, לחבור יחד ולהתמודד מול מה שהתקופה הזאת מציבה בפנינו, להתמודד מול האתגרים שהתקופה הזאת מציבה בפנינו. יש לנו יותר כוח ביחד מאשר יש לנו לחוד. והאהבה והנתינה הרגשית ובכלל כל סוג של נתינה וחיבה ואהבה והכלה הן מאוד מאוד חשובות כרגע. זה לא זמן שבו אנחנו צריכים להיות שופטים קרי לב, זה זמן שבו אנחנו צריכים להחליק, זה זמן שבו אנחנו צריכים להגיד את מה שיש לנו לומר, אבל ברכות ולחבור יחד, כפי שאמרתי, ולא להתבדל. ותוסיפו לכל זה את זה שאנחנו גם נמצאים בנסיגת מרקורי, עוצמתית במיוחד, שמשבשת את מערכות התקשורת שלנו, שמשבשת את מכשירי החשמל, שמשבשת את הדרך שבה אנחנו חושבים ומנווטים דרך החיים, ותקבלו זמן שבו כל מיני דברים יכולים להתרחש, ובו אנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לצעדים שלנו, דרך אגב גם בדרכים, לשים מאוד מאוד לב בימים הקרובים. אז מה שנקרא thread lightly, תעבדו בנחישות, אבל בזהירות, ותוך כדי אמונה, והוקרת תודה על כל מה שיש, והזמן הזה יצלח. אז קודם כל, שיהיה לנו 24 שעות מאוד חיוביות, ושנית, ביום שישי בצהריים, יום שישי הקרוב בצהריים, אני עולה לייב בפייסבוק כדי לענות לכם על שאלות לגבי אסטרולוגיה התפתחותית ולתת לכם תשובות בחינם אין כסף. אז תהיו איתי שעה 12 בצהריים ביום שישי, ואני מאחל לכולנו שהליקוי הזה יביא שינויים משמעותיים, טובים, חיוביים, שיוכלו גם להתפתח בחיים שלנו בצורה הקלה ביותר. תודה שהקשבתם, להתראות.